אני רוצה לומר, אני לא אדבר בדיוק על הג'נוסייד של הצוענים, אני אדבר יותר על יהודים וצוענים. בצומת יש לי דעות שנעשות יותר ויותר ביקורתיות על הדרך שבה אנחנו מנציחים את זכר השואה בחברה הישראלית, ונדמה לי שהדרך הפרטיקולרית שהפיינה את המערכת החינוכית מתחילתה והיה בה מספר ניואנסים בשנות ה-90 ששולמית אלוני זיכרונה לברכה הייתה שרת חינוך ושיוסי שריד זיכרונה לברכה היה שרת חינוך וגם שרים אחרים, אבל נדמה לי שהמעגל הולך ונסגר ואנחנו מפליטים את הגישה הפרטיקולרית בעיסוק שלנו בשואה. יש בזה חלק גם ליד ושם, שאני מכבד מאוד את הדרך שבה הוא מתעד את השואה, אולי, לא אולי, בטוח, הדבר היותר גדול שנעשה להנצחת אירוע היסטורי כלשהו, אבל יש לי מחלוקת גדולה שהולכת ומחריפה על הדרך שבה אנחנו מלמדים את השואה, כולל במקומות שלנו. מבחינה זאת אין לי שום ספק שלמוסדות להכשרת מורים יש תפקיד מאוד מאוד חשוב. אני רק רוצה להגיד, אני לא חשבתי שאני אזכיר את זה, אני ב-94 התבקשתי ידי שרת החינוך שולמית אלוני להכין תוכנית לימודים שעוסקת בג'נוסייד לתלמידי היסטוריה, מתמחי היסטוריה ולסמינרים למורים, למכללות להוראה. הכנתי את התוכנית לימודים, שיפחו אותה, אבל אחרי כן גנזו אותה. במקום שולמית אלוני, זיכרונה לברכה, היה שר חינוך, איש מאוד מכובד, אמנון רובינשטיין, שהבטיח שהנושא של הג'נוסייד ילמד בשנה הבאה. זאת אומרת ב-1995. ואנחנו... סליחה? יגיע, אני לא יודע אם בימי, יגיע, צריך להיאבק על זה, אני רוצה להגיד, אנחנו ב-2017. ואין תוכנית לימודים. אני רוצה לומר, בשנתיים האחרונות, בגלל פעולתו של יושב ראש הוועדה, אני לא חשבתי שנגד את זה, ומתי שאני צריך להפסיק תגידי לי. בשנתיים האחרונות, בזכותו של יעקב מרג'י, יושב ראש ועדת החינוך של הכנסת, איש שס, איש הקואליציה. ועדת החינוך החליטה פעמיים, ב-15 וב-16, עוד לא, פעמיים, שנושא הג'נוסייד והג'נוסייד הארמני בכלל זה, חייב להילמד במערכת החינוך בישראל. ישבו שם נציגי משרד החינוך, ואמרו דברים שחלקם אמת וחלקם שקר, לא נעשה שום דבר. השנה, זאת אומרת ב-16 בקיץ, היה עוד פעם דיון בוועדת החינוך, ויעקב מרג'י גינה את משרד החינוך, שלמרות הדרישה המפורשת של ועדת החינוך, לא נעשה שום דבר. ולא נעשה שום דבר. וזאת היא בושה. לא נעשה שום דבר במה שכולל, מה שקשור לג'נוסייד הארמני, ונעשה מעט מאוד, אם בכלל, במה שקשור לקורבנות הלא יהודים של המשטר הנאצי. אני רוצה להגיד, בזכות שרית, אנחנו הוצאנו את הספרון הקטן הזה, אבל החשוב הזה, לפי דעתי, יד ושם לא כל כך אוהב את זה. ויד ושם אולי גם לא אוהב שיש פה יום עיון בנושא הזה. כי כשעשו יום עיון בנושא הזה במקום אחר, היו תגובות של יד ושם, שזה לא כל כך מוצא חן ביניהם. ואולי הם מתקפלים. ואני רוצה להגיד, הדבר הזה נעשה יותר ויותר חריף במציאות שאנחנו חיים בה. רק הערה, עם כל הכבוד, אני ראיתי, יש שם פלקטים שמפרסמים את המסע לפולין, מאוד מרשים, מאוד מכובד, אבל אם תרשו לי, זה הדעה האישית שלי, יאיר, לא מחייב אף אחד. מטרת המסע להכיר את ייחודה של השואה. אני לא חושב בעוונותיי שזאת היא מטרת הנסיעה לפולין. אני חושב שמטרת הנסיעה לפולין
היא להכיר את השואה וללמוד את השואה ולחוות חוויות שאני לא בטוח, אבל נניח שהשהייה בכיתה לא מאפשרת, למרות שאתם ראיתם עם האמצעים שאתם הצגתם, נדמה לי שהחוויה גם הרגשית היא מאוד מאוד חזקה. אם נוסעים לפולין, ואני שמח שפה נוסעים יהודים וערבים, המטרה העיקרית בעיניי, אני ראיתי את זה ורשמתי, אני לא יאיר, אני לא אוהב את זאת המטרה של הנסיעה לפולין, סליחה שאני אומר את זה, אבל אני רוצה לומר את זה בגלוי. עכשיו אני רוצה לא לדבר על הצוענים, אלא אני רוצה לדבר על התייחסות של יהודים בזמן השואה ואחרי השואה לג'נוסייד של הצוענים. אני רוצה להתחיל עם קטע של אישה מאוד יקרה, מרים נוביץ, ניצולת שואה, חברת קיבוץ לוחמי הגטאות, אחת מהיוזמות של הקמת המוזיאון בלוחמי הגטאות, ומרים נוביץ נשארה בפולין ובמקומות אחרים באירופה בכדי לאסוף ישר, היא לא חזרה לארץ, היא נשארה באירופה לאסוף עדויות שקשורות להשמדת היהודים בשואה, והיא הרגישה צורך גם לעסוק בעדויות שקשורות לצוענים. היא פרסמה מאמר ב-1954, הכותרת של המאמר, דמעה על קברות הצוענים. והיא מצטטת צועני שאמר ערב הוצאתו להורג בתא הגזים, עליכם יספרו ויכתבו, אבל מי יעלה את זיכרונו, את זכרנו אנו? כך זעק צועני ליהודים המובלים לכבשנים, ומרים נוביץ' מצטטת. ואז היא אומרת מה כוונתה. לוחמי הגדרות הוציאו ספרון שהיא ערכה וכתבה את רובו בסטנסיל של אז, זה נשאר ככה. וכמובן שזה עכשיו לא בר שימוש לצרכים חינוכיים, אבל אפשר לקחת את זה ולעשות מזה תוכנית חינוכית צנועה, אבל מאוד חשובה. והיא אומרת, לא למחקר מדעי אני שמה את פעמיי, רק כמה דבעות שבתוגת אחווה לעם הצועני האומלל, שהוא רק כמונו היהודים, באשר גם הם שתו מכוס התרעלה הנאצית, גם הם שורפו בכבשני אושוויץ. וצאתי למלא את צוואתו של המשורר יצחק כצנלסון, בטרם הוצא להורג במחנה ויטל, צוואה ששמעתיה בשעת פרידה, שצריך ללכת, מצטטת עכשיו, שצריך ללכת ולאסוף אחת לאחת את נדפי אדמה ואדם. מצאתי פה ושם גם עקבות מועטים של איסוריהם, של קבריהם העלומים, ומעט מזה צררתי והמתחתי והפקדתי בבית לוחמי הקטעות על שם יצחק כצנלסון בצדן של תעודות הרצח הגדול של עמנו. נדמה לא היה מי שיגור את דמעותיהם לכוס האגונים, לא היה ברחבי תבל מי שיציב מצבת זיכרון לחורבנם. תהיה על השורות אלה תרומת זיכרון צנועה לזכרם הרמוש של הצוענים. והיא ממשיכה. אני רוצה עכשיו, היות ואני יודע שעוד מעט יפסיקו אותי, כן, כן, אני רוצה להקריא קטע קטן מטקסט, כמו הטקסטים האחרים שלו, של פרימו לוי, בעיניי אולי האדם שהכתיבה שלו עיצבה את תפיסתי המוסרית בהקשרים הללו, ובייחוד אולי, אם אני יכול להגיד, את זה שפרימו לוי אומר בטקסט הקנוני בעיניי, הזה הוא האדם, הוא מדבר על האזור האפור, גם לקראת הכניסה, לקראת זה לא מילה מתאימה, בכניסה לתא הגזים, גם למחולל וגם לקורבן, ישנה אפשרות קטנה, קטנה, של בחירה, וזה הוא האדם. ואני לא רוצה להמשיך, אנחנו פוחדים מה... בחירה, אנחנו פוחדים מהחופש, מנוס מחופש. ופרימו לוי בטקסט שהוא קורא לו הצוענים מספר על אירוע שקרה לו, הרבה מהטקסטים שלו מספרים על החוויות האישיות שלו,
ניתנה להם אפשרות, כביכול או לא כביכול, לשלוח מכתבים לבני המשפחות שלהם, ואנשים מאוד מאוד התרגשו, כמובן שהיה פיקוח על המכתבים הללו, והוא מסיים ואומר, אני לא יודע אם המכתבים האלה הגיעו לידם. בכל אופן, הוא הלך לקחת את הטפסים, היה שם תור והיה צפוף, ומישהו נוגע לו בגב, והוא אומר, אני לא רציתי שמישהו יגע לי בגב, אני הדחקתי את המשפחה שלי כשהייתי באושוויץ, ופתאום, בגלל האפשרות לכתוב, חשבתי על המשפחה שלי, והיה לי מאוד מאוד קשה, ורציתי להיות לבד. והאיש הזה בא ולוחץ לי בגב, ובתך אני לא מפנה את הפנים, ואחרי כן אני מפנה את הבנים, את הפנים. שנייה, המשקפיים שלי. תגידי לי 3 דקות לפני הסוף, טוב? בסדר. ואז הוא מסתובב בסוף, הוא מסתובב בסוף ומסתכל, והוא רואה שהאדם שנגע לו בגב היה צועני. ואז הוא כותב, אני הייתי יכול להקריא הרבה, אבל כן. ואז הוא כותב משהו, רגש החברות לצרה, חברות לצרה זה במרכאות, היה נדיר מאוד בינינו. הוא חל רק על אותם בני אותה ארץ, אך גם כלפיהם נפגם בשל תנאי החיים העלובים. כלפי החדשים לא היה רגש זה קיים כלל, או שהיה בעצם שלילי. מבחינה זו, מבחינות רבות אחרות, ירדנו לשפל המדרגה והקשחנו לב, ובחבר החדש במרכאות נתנו לראות איש זר. ברברי גס רוח ומעיק שגזל מאיתנו מרחב זמן ולחם. שלא הכיר את כל חוקי הקיום וההישרדות האלמים והקשוחים שלנו. ובנוסף לכך התלונן. טוב, אני מפסיק ואני מדלג. זה מופיע גם בספר של האוניברסיטה הפתוחה, גרמניה הנאצית והצוענים, וגם בספרון שאנחנו הוצאנו, שרית ואני. ואז שכני המתין באורך רוח עד שאסיים, כי בינתיים פרימו לוי כותב כמה שורות. אחר כך אמר לי דבר מה בשפה שלא הבנתי. שאלתי אותו בגרמנית מה רצונו, והוא הראה לי את הטופס הריק שלו, והצביע על 2 המשפטים שכתבתי. בקיצור, הוא ביקש שיכתוב בשבילו. מן הסתם הבין שאני איטלקי, וכדי להיטיב להעביר את בקשתו, פנה אליי במילים קדועות, בשפה מתומצתת, שהייתה למעשה יותר ספרדית מאשר איטלקית. לא רק שלא ידע לכתוב גרמנית, הוא לא ידע לכתוב כלל. הוא היה צועני, נולד בספרד, אחר כך נדד בגרמניה, באוסטריה ובבלקנים, ובסוף נלכד ברשת הנאצית בהונגריה. הוא הציג את עצמו לפי כללי הנימוס, גריגו, שמו היה גריגו, הוא היה בן 19, והפציר בי לכתוב מכתב לארוסתו. הוא הבטיח לי לפצות אותי. במה? במתנה, אמר בלי לפרט. ביקשתי ממנו לחם, חצי מנת לחם, נראה בעיניי מחיר הוגן. היום אני בוש מעט בבקשתי זו, אבל עלי להזכיר לקורא ולי עצמי, כי המוסכמות באושוויץ היו שונות משלנו. וחוץ מזה, גריגו, על שום שהגיע רק זמן קצר לפני כן, היה פחות רעב ממני. הוא הסכים. הושעתי את ידי לעבר הטופס שלו, אך הוא השיג אותו והגיש לי במקומו פיסת נייר אחרת. זה מכתב חשוב, עדיף לכתוב טיוטה. הוא התחיל להכתיב לי את כתובת הנערה. מן הסתם גילה בעיניי שמץ סקרנות או קינה, משום ששלף מחזהו תצלום והציג אותו בגאווה. היא הייתה כמעט ילדה, עם עיניים צוחקות וחתול לבן עומד לצידה. כבודו של הצועני עלה בעיניי. אין זה קל להיכנס ללאגר שברשותך תצלום. גריגו, כאילו היה צריך להצטדק, ציין כי הוא לא בחר בנערה. אלא אביו, היא הייתה ארוסה רשמית, לא נערה שנחטפה בחוזק יד. טוב, אני אפסיק, ואז הוא נותן לו חצי מפת הלחם שלו.
אני רוצה להקריא עוד עדות אחת של חיים גיל. חיים גיל הוא אבא של עידית גיל, שהיא קולגה שלי באוניברסיטה הפתוחה במחלקה שלי. כשאנחנו הוצאנו את הספר הזה, אתם רואים, זה חום, לא במקרה, כתב אותו גלעד מרגלית, שהוא חוקר מובהק של הג'נוסייד הצועני, הוא נפטר, וכשהספר יצא, אני חשבתי שצריך לקרוא לספר התלאי החום, גרמניה הנאצית והצוענים. גלעד היסס, הוא אמר לי, יאיר, אני לא מסכים, מותר לי להגיד, מתוך הרבה הערכה לגלעד, ודאי למחקרים החשובים שלו, זה לא היה פוליטיקלי קורקט באקדמיה הישראלית לכתוב התלאי החום. ואני חשבתי שאני לא צריך כעורך הראשי של הסדרה ללחוץ עליו. אבל הלכתי לכמה אנשים והתייעצתי איתם. וישנם באוניברסיטה, הייתה לי ידידה מאוד קרובה שהביאה ניצול שואה. היא אומרת לי, בשום אופן לא, יש טלאי צהוב. אני אומר לה, זה היה נדמה לי בזמן פינוי פתחת רפיח, וחלק מהמתנחלים התייחסו, הלכו עם טלאי צהוב, שזה ביזוי. כתום. היא אומרת לי, בשום אופן לא, יש טלאי צהוב וזהו. ואני אומר לה, רומה, יש עוד טלאים, את יודעת? היא אומרת לי, אני לא יודעת ולא רוצה לדעת. ואז הלכתי לעידית והתייעצתי איתה. ואני רואה, היא מאוד מתרגשת. אני אומר לה, מה קרה? ואז היא מספרת לי את הסיפור של אבא שלה. והיא מאוד נרגשת, אפילו התחילה לבכות. ואני אומר לה, עידית, אולי אביך יכול לכתוב את הסיפור שלו, ואבא שלה כתב את הסיפור שלו. אבא שלה עבר את כל מדורי הגיהנום, בכל המחנות האפשריים הוא היה, ובסוף הוא הגיע לאושוויץ, ביולי 1944. ואז, זמן קצר מאוד אחרי שהוא באושוויץ, מפנים את מחנה הצוענים. מחנה הצוענים, החברים ודאי יודעים, זה מחנה משפחות, בשונה מהמחנות של היהודים. אגב, במסעות לפולין אולי תתקנו, אני יודע, אני עקבתי על זה אחרי 20 שנה, לא עצרו במחנה של הצוענים, וכל מי שנוסע לאושוויץ עובר על יד המחנה של הצוענים. ואם תרשו לי, הבן שלי, כשהוא הגיע לגיל 17, נסע לפולין במסגרת בית ספר התיכון, והוא בא ואומר לי, אבא, תן לי את הספר הזה על הצוענים. אני מתרגש קצת, ואני אומר לו, למה? תן לי את הספר. נתתי לו את הספר, והם ארגנו, יש טקסי זיכרון, ראיתי גם אצלכם, זה כתוב, זה חלק מהמסע, והם ארגנו טקס זיכרון על יד המחנה של הצוענים. ואחרי הרי חוזרים ומספרים את זה בדרך כלל בטקס הזיכרון באותה שנה, האלה שנסעו לפולין מספרים, וזה חזר בטקס הזיכרון. טלפנו להם מורים שאני לא מכיר, ותלמידים. וקיוויתי שכפר מנחם, זה הבית ספר שהוא למד, ימשיך בזה. ולצערי, גם כפר מנחם לא המשיך. אם אתם יכולים לתקן, אם אני יכול להציע את המובד, תעצרו 10 דקות בפולין ותקראו טקסט של פרימו לוי או של חיים גיל. אז חיים גיל, הוא מספר בקיצור, את הגורות אותו, הוא הגיע לאושוויץ והם קרובים מאוד למחנה של הצוענים, ואז מוציאים את הצוענים לתאי הגזים, והצוענים מנסים להיאבק בשיניים, בידיים, לשרוט, וזה נמשך כמה שעות, יש לנו עדויות נוספות שהם לא נתנו להוציא אותם בקלות, ולוקחים אותם לתא הגזים, זה קרוב מאוד. המכונות נסעו ואחרי כמה דקות חזרו, תאי הגזים, הוא כותב, קרובים מאוד, שוב נסעו ושוב חזרו אחרי כמה דקות, שוב ושוב במשך כמה שעות, ובכל הזמן הזה נמשכו הצרחות והצעקות. אחרי כמה שעות הסתררה דממה. כשעיר הבוקר הוציא אותנו מן הצריף ובחרו קבוצה, שנייה, אני
רוצה לשתות, כי זה גם קצת מרגש אותי. הוציא אותנו מן הצריף ובחרו קבוצה, ואני בכללה. לקחו אותנו לצריפי הצוענים ממול, להוציא מהם את כל החפצים שנשארו שם. הצריפים היו דוממים. תודה. לא נשארו אנשים, רק מטלטלין, כלים ובגדים. היה עלינו להמיס אותם על מכוניות. ותוך כדי הוצאת הבגדים, שמענו בכי של תינוק. הלכנו לכיוון הכל, חיפשנו בין הסחבות, ומצאנו פעוט בין כשנה וחצי עד שנתיים. בחור לידי הרים את הפעוט, ומיד ניגש אליו הגרמני שהשגיח עלינו, לקח אותו מידיו, עטף אותו בסמרטוט, וניגש לנהג המכונית שחיכתה בחוץ, וכבר הייתה עמוסה. הוא נתן לנהג את התינוק, וציווה עליו לקחת אותו משם. ואז הוא כותב, חיים, חוץ מצעירים שעבדו במחנות הכפייה, כל הצוענים הושמדו בלילה ההוא. ואז עידית כותבת את החוויות שלה מהסיפור הזה, בתור ילדה של ניצול שואה שגדלה עם סיפורי שואה. והיא כותבת, אני רק אקריא שני משפטים, זיכרון השואה הראשון שלי הוא הסיפור שסיפר לי אבי והסיפור על התינוק הצוני. ואז היא אומרת, אבא שלי עבר חוויות בכל ארבע שנות המלחמה, הוא ראה את הדברים הקשים ביותר, שהיא יודעת שהוא ראה כי הם דיברו על זה. בכל זאת, מכל חוויות השואה של אבי, הסיפור על התינוק הצועני שהוכבה בבלויי הסחבות באושוויץ היה סיפור השואה היחיד שנחרד בזיכרוני לשנים רבות. אני זוכרת אם אבי בחר לספר לי רק את הסיפור הזה, או אולי זה היה הסיפור שילדה קטנה, אינני זוכרת אפילו בת כמה, הרשים אותי יותר מכל השאר. אני יודעת שעד גיוסי לצבא, שהתחלתי לבקש מאבי שיספר לי מה שעבר עליו בשואה, זיהיתי את חוויית השואה של אבי עם השמדת הצוענים. עוד שתי דקות? טוב. אז אני רוצה, רגע, להקריא קטע קטן משמעון ויזנטל, שאנשים מכירים בו. משום הדימוי שדבק לו בארץ זה צייד הנאצים, אבל שמעון ויזנטל עשה גם דברים אחרים. ושמעון ויזנטל כניצול שואה וכאיש שהיה לו גם השפעה ברחבי העולם במה שקשור להנצחת השואה, מבטא גישה אוניברסלית לגבי זיכרון השואה שאינה נפוצה במקומותינו. ואז יש לו מספר התייחסויות לזה, אני רק אקריא פסקה קטנה. יש יהודים ששחררו שהם ניצולי אסון שפגעת גם עם אחר בהיקף נרחב כמעט באותו המידה, עם שעד היום הם נוטים לראותו מתוך דעה קדומה, הצוענים. העולם כולו יודע על רצח 6 מיליון יהודים, העולם כולו מדבר על הטרגדיה של העם היהודי, אבל איש כמעט אינו יודע שלפי הערכות כחצי מיליון צוענים הושמדו גם הם. הנאצים היו משמידים בגז 6 מיליון צוענים בלי כל קושי, אילו רק היו צוענים כה רבים. באסון שניחת עליהם היה מצב הצוענים זהה למצבם של היהודים. אני לא רוצה להיכנס, הערכות של 0.5 מיליון הן כנראה הערכות גבוהות, יש היום הערכות יותר נמוכות ויש הערכות מאוד נמוכות שיד ושם נותן אותן. עכשיו אני רק רוצה לסיים בקטע של דני קרוון. דני קרוון, אמן ישראלי מאוד בולט. כן, דני קרוון, אמן ישראלי מאוד בולט. שהיה ויכוח, אתה יודע את זה הרבה יותר טוב, בפולין על אנדרטה לזכר קורבנות השואה. היה ויכוח שבסופו הקימו אנדרטה במקום מרכזי מאוד בברלין לזכר קורבנות השואה היהודים. אבל הייתה הבטחה שיהיה גם אנדרטאות לזכר קורבנות האחרים, והיה מכרז בינלאומי לזכר הצוענים. ודני קרוון התמודד על המכרז הזה,
רק רגע, אני רוצה למצוא את הטקסט שלו. וזכה בו, רק רגע, שנייה. בסדר. וזכה בו. ודני קרוון עבד על האנדרטה הזאת הרבה שנים. אני יכול להגיד, דני קרוון התמוטט פעם אחת, וכמעט מצא את מותו בהתקף לב שהוא קיבל את זה באנדרטה, תוך די ויכוח עם הבירוקרטיה. הזכיר אותה, היא לא נחלת המשטר הנאצי, ולא ויתר. תרשו לי רק להגיד, בהערת סוגריים, אני אקח עוד חצי דקה, אני הקימותי עם חברים בכפר שלי, נווה שלום וחד אל סלאם, שכפר יהודי ערבי, גן צדיקים בינלאומי. יש לנו חורשת זיתים שאנחנו מקדישים אותה לאנשים שהצילו אנשים אחרים בשואה, ברואנדה, מוסלמים שהצילו יהודים, יש הרבה ארמנים שהצילו יהודים, אנחנו לא יודעים על זה מספיק, יש טורקים שהצילו ארמנים, ויש פלסטינים שהצילו יהודים, לא בג'נוסייד, אבל במעשה האלימות שבינינו ובין הפלסטינים, וגם יהודים שהצילו פלסטינים. דני קרוון נותן לנו יצירה שלו כתרומה, והיא תימצא בלב חורשת הזית המקסימה שיש לנו בנווה שלום. והוא אומר, לתפיסתי הדבר הנכון היה להקים אתר זיכרון משותף לכל קורבנות הנאצים. התנגדתי להקמת אנדרטה נפרדת לעדים בלבד ואיבדתי את דעתי מתוך רצון למנוע שגיאה היסטורית. הנאצים רדפו ורסחו 6 מיליון יהודים ובין 0.5 מיליון למיליון, תראו איך אנחנו, יש לנו ערכות, זה בני אדם, מבני הסינטי ורומא וכן אחרים, ואת כולם רדפו והשמידו יחד ללא הפרדה בין הקורבנות. הפשע התבצע באותם מחנות, באותם תאי גזים ובאותם בורות ירי. טוב, לא שכנעתי, אבל, וזה חשוב לי, ראיתי מחויבות. דני קרוון זה דור הפלמ"ח, כביכול הישראלי היפה של פעם, ראיתי מחויבות כיהודי, כישראלי וכאומן, וכאומן לתרום את תרומתי לסינטי ולרומא, עם שהיה נרדף תמיד, ובמיוחד תחת המשטר הנאצי, ולהבדיל אלפי הבדלות עד היום. ואז הוא עשה את זה. ורק אני גומר באמת. אתה נחנך בסוף בסתיו 2012, בטקס ממלכתי גרמני בנוכחות הקנצלרית אנג'לה מרקל, הלוואי שתישאר, ראשי קהילת הסינטי והרומא בגרמניה וניצולים של הקהילה וקהל רב. ביום הפתיחה לפני שהקהל נכנס לקרחת היער, מי שראה את האנדרטה זה גאוני, זה קרוב מאוד לבונדסטאג, והבונדסטאג משתקף בתוך בריכה קטנה שהוא יצר. בוא נמצא אתר הזיכרון, חשבתי לעצמי, הרי בעצם מה יש כאן? כלום, רק מים ואבן ופרח, צליל ושמות, איך יקבלו את הכלום הזה הקהל הרב שבא לחנוכת האתר? כשאנשים ודמעות ביניהם חיבקו אותי והודו לי לאתר, שבינתיים הפך לאבן שואבת להמונים שעולים אליו, נזכרתי במשפט, דבר לא לשכוח הדור עשירי כמילותיו של המשורר הישראלי אברהם שלונסקי בשירו נדר, שמסתיים במילים קונם אם לריק יעבור ליל הזעם, קונם אם לבוקר יחזור לסירי, לסורי ומאום לא אלמד גם הפעם. סוף ציטוט. ותהיתי ביני לביני, האם באמת למדנו, האם ילמדו. תודה רבה.